שב. וואלה, לקחת אותו, אחי. איך הם עושים ביחד? שבט אחים גם יחד פה. העם מתאחד וגם הטרקטורים פה מתאחדים. המחסום של גיר. לא נראה ככה. כן, זה המחסום של גבעת זאב. אהלן, מה העניינים? שלום וברכה, נתפרד בשמחה. כן. אני מתרק פה על השלט. מה אתה אומר, אני יכול לעבור אותו? כן, אתה יכול, הוא יקרא לנו. אפשר אותו, אפשר? רוצה לעבור. לא יודע. אפשר להמשיך? אפשר להמשיך או לחכות לך עוד? לא תחכו, אתה מסתובב עם השיירה. אוקיי. אתה רוסי חנון? דע! בוא'נה אחי, זה נצמד לי לחיים זה. זה ערב. סקוסימה שלו. מן ערב. זה מן ערב. זה שיירה, על מה הוא מדבר אחי? לא יודע, נראה לי הוא מפחד להיתקע, רוצה אני אקח אותו. כל הטיול הזה.